אני חושב שהתחלתי לכתוב שירה כדי לא לעבוד. חושבת שהתחלתי לעבוד כדי לא לכתוב שירה. חושב ש... שצומחת בביצות הצהובות כהות של הממלכות הנרכבות על מלכיהן המפהקים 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 המפהק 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 המפהקים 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 במושבי מסעיות עמוסות לקנטיסת ליריה עמות ריח מחרידות. יקנט איס אה יקנט איס אה יקנט איס אה יקנט איס אה קוקו ריחה אה קוקו כפעולה וקומה הפילוסופיה שלה אה קום מי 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 המדברים בשפחיך של ה יקנט איס מלאכים סוטים, נהגי מסעיות שהוכתרו לשווא. מלאכים מושתנים, נהג פוחזי הגאים עשויים מבשר, הקנת לי זה הנפשעת. איש כאלף פעמונים מלכי הכלום המוחצים את גופי בלילות הקיץ מלכי הקפה נמס דינג דונג דינג דונג. כיף לראות אתכם, תודה לעצמון, לאורן. אמרתי קודם לאורן שהביטאון הזה זה כמו אספרסו בבוקר של יום שישי. הוא קצר, הוא כיף, הוא איכותי, ועם זאת הוא מנגיש הרבה אנשים לשירה. אנשים שלא כל כך חשבו שהם יקראו שירה אי פעם. אז תודה רבה. יפה. השיר הזה שנקרא כניעה הוא בעצם קצת מתקשר עם השירים הקודמים של אביבית. הוא מראה את זה קצת מהצד השני שלי. זה נכתב על איזושהי חתונה שהייתי בה של קרובי משפחה, וכמו שקורה בכל המשפחות פה התערבבנו, זאת אומרת אנחנו אשכנזים עם גרוזינים עם מרוקאים עם הכל,
ובאיזושהי נקודה, ככה, בכל הג'ננה והטרף של החתונה, ראיתי איזה זוג מבוגר מהמשפחה שלי, כאלה אירופאים של פעם, יושבים, מסודרים, וכאילו מנותקים מכל מה שקורה שם. וזה גם טועה, אם בעצם הפכנו להיות עם אחד, או שלא, לי אין את התשובה. אני לא יודע. כניעה. שרידי משפחתי יושבים למולי, מעל מנות פילה מושט מזרחי, מבוצר, גרגירי חומוס מבושל. אבלים על אובדן ייחודה מלבב הנפש, ששימח ילדותי, המומי חריפות דג שאינו לרוחם. מתהלכים עם מטריה צבעונית מקושקשת בדרך לביתם, הצמוד לבית ערבי ישן. ומה לי ולזה, נימי חיי חסונים, אני אסנה הבוער, אך לעת ליל, אני חש בתוכי כאב בקר. צור ישראל וגואלו נכתב על, לדעתי, כל מי שחי פה, הקטע הזה שמישהו יכיר לו נמצא בשירות צבאי, והזילות בעצם של חלק מהפוליטיקאים במדינה הזאת לחיי אדם. צור ישראל וגואלו. בעזיבתו הרגשנו את רוח משק כנפיו. בריאה קטנה נאספה בחיקו הגדול של שר הביטחון, רפויה, מנותקת, חוט שדרה. 20 קיצים נעלמו באחת בפי האדמה. הוקרב על מזבח ביטחון ישראל, עולמת דממת הפוליטיקאים, ולי אין נחמה. מוטרד ומוטרף, ישבתי לשולחן המטבח. מעטה תישאר בקופסה של אתרוגים, קופסה של מחמדים, תמיד בצל ליבי. תודה רבה. הזמן לרגע. ממש איך זה, דיברת אותי עם חניתה. איפה חניתה? ממש אחר שמתה לחלוטין, סגרתי לאיתי את הדלת, התיישבתי לספה כמשענת. כך, נחה בשקט שלי, נפתח בי החלון והייתי לבית. הייתה בי שלווה נקייה, סוף סוף. ידעתי שלא יעטלו בי ולא יפגעו בי עוד, כי הייתי אני לבסוף כשסגרתי את הדלת. מן החלון שנפתח בי באה רוח נעימה ולטפה את שערי ביד מרפרפת, רכה. במגעה הייתה הרוח כל מי שרציתי להיות ומי שאני עתידה לצמוח. ובא מרגוע לנפשי שלי. בא הזמן לרגע. גוף נפש הסתיו. ושוב הסתיו מלחך את אוויר הבוקר ומדמה את החורף שיהפוך בעקבותיו לגוף. התנור שהדלקתי בעיני רוחי כבר מחמם חדר קטן שרק אני רואה. באור המעומעם אישור החמימה שולחת קרניים זהובות, עורפות חיבוק לנפש החורף שיבוא. כך בשקט מתגנב המחר אל תוך חדריי, ושוב אני מקדימה את המאוחר. השיר הראשון כמו נודע, רוח, כפי שאתם רואים. אולי זה קשור לדגים, ממשיכים. אחד. ההווה הוא דג מלוח, חי ומשומר, בצבעי ורוד שקופים. למה מלוח? את שואלת. אין בעולם מתוק? לא מתוק, מותק, לא. שתיים. אני שולח לשון ללקק את השפתיים. את נושכת. מעת לעת את פולטת הנחות, קולות, ומתפזרים בחדר כעננים בהילוך מהיר. כל שיר בפני עצמו, זה בסדר. גלים, גלים, עולים כמו עשן, והשמיים הסוגרים מעל. תן לי כוחות לחצות את המדבר. תן לי עיניים לראות את הארץ המובטחת. אני אומר לה, זה לא ראש ההר, רק רחוב שיש לחצות, דלת לעבור. אני אקרא שלושה שירים צרים. הים. לנגד המדרגות היורדות מכיכר אתרים, מניפת הים נפקחת כפרח שניחוחו מלוח. במרחק ספינה חורשת את השדות הכחולים. שיר
ילדות אחרת. על סיפונה של ספינה שמתרחקת מהרציף, המבט שלי נאחז בפסל הברונזה של אבי, מנופף בידו על ילדותי המתהפכת. כל יום אני נפרד ממך לאט, ואין להנחת השחרור פתח מילות, זולת הרווח הצר שבין ראשינו, הנצמדים זה לזה כשני כוכבים שנאבקים לשווא בכוח המשיכה. לצמצם את בוקובסקי למילה אחת, המילה הזאת תהיה חטטים. חטטים בפנים וחטטים מבפנים.
משהו בשילוב הזה בין הבוטות והכנות, זה למעשה מה שגורם לנו כל כך להזדהות ולהתחבר אליו. מה שנקרא שירה מקרביים ספוגי אלכוהול. תודה. בשום מקום אחר שי דותן לקרוא שיר ואת להקת המשפחה, ואחרי כן אנחנו נעבור, מי שרוצה להישאר עד הבוקר, אבל לא, זה לא ייקח הרבה זמן, את האנשים שנרשמו ורוצים לקרוא שיר של בוקובסקי, כי זה ערב מחווה לבוקובסקי, אז תודה רבה לכם. טוב, נורית בצדק בחרה לסיים בשיר קלאסי של בוקובסקי, בלי אלכוהול, זיונים וכדומה, שיר שיונק מהמסורת האימג'יסטית האמריקאית הקלאסית. הדייג. הוא יוצא כל יום ב7:30 בבוקר עם 3 סנדוויצ'ים של חמאת בוטנים ופחית אחת של בירה צפה בסל הפיתיונות. הוא דג שעות עם חכת טרוטה קטנה קרוב לקצה המזח. הוא בן 75 והשמש לא משזפת אותו, ולא חשוב כמה חם נעשה, המעיל הישן החום הירוק נשאר עליו. הוא תופס כוכבי ים, קרישים צעירים ומקרלים, תופס אותם תריסרים תריסרים, לא מדבר עם אף אחד. מתישהו במשך היום הוא שותה את הבירה. בשש בערב הוא אוסף את הציוד ואת מה שתפס, חוזר לאורך המזח, עובר כמה רחבות ונכנס לדירת סנטה מוניקה קטנה, הולך לחדר המיטות ופותח את עיתון הערב, כשאשתו זורקת את כוכבי הים, הקרישים, המקרל, לזבל. הוא מדליק את המקטרת ומחכה לארוחת הערב.
יש דבר יותר גרוע מלהיות לבד. זה לוקח לך שנים להבין את זה. כשאתה מבין את זה, זה מאוחר מדי. ואין דבר יותר גרוע ממאוחר מדי. תודה רבה. אני אגיד מה המשוררים. משוררים בעיניי זה איזשהו אומנים נביאים שיודעים לקרוא את המציאות הרבה ולהבין את המציאות וגם להסביר אותה הרבה יותר בקלות מאשר אני יכול. ולכן אני אוהב את זה. עכשיו אני אגיד לך מה זה שירה. לפי הרגשתי זה שירה, זה ביטוי למצב נפשי שמוכנס במילים. הכלים של הביטוי, המילים, הם מעבירים את המצב נפשי של הכותב. מה, שאני אגיד לך מה זה שירה? באמת חושבת שאני יודעת מה זה שירה? שאני יודע שירה מי אני, אז אולי תענה לך יותר טוב. מה זאת שירה? וואי. וואי וואי. את ועדר, מירושלים, בת 25. שירה זה היכולת להגיד בכל מה שכולם חושבים בשקט. שירה זה הדיבורים הכמוסים בינינו לבין עצמנו. הצורה הטהורה שלהם לפני שהם הופכים לכותרת למשהו אחר. מה זה שירה? הדרך הכי מפותלת לקבל אהבה. השירה משפיעה על העולם. אשתי צמיחה מקור. אני חושב שזה בגלל השירה, משום שהגזמתי קצת עם הדימוי של הציפור. הנה, אמרתי לה, השירה משפיעה על העולם. איך שהיא נעלבה. היא לא אמרה במילים, אבל אני העצבני של הצוואר והדריכות הקפיצית ברגליים, הסגירו הכל. לא עזר שטרחתי לקצות סלט לתגין חביתות. ברגע שפתחתי חלון, פרסה שתי זרועות. מה זו שירה? בשבילי מה זו שירה? שירה זה אבא. אוקיי, אני לא זוכרת אף שיר שלי אמנם, אבל, כלומר שמדבר על שירה, אבל אני יכולה להגיד שעבורי זה אופן, אני לא יודעת לחשוב, קשה לי עם המילים, אני גם מגמגמת, אני לא יודעת לבטא את עצמי, ואין לי שום מחשבות, אלא שאני מתחילה לכתוב, זה באיזשהו אופן אני עומדת על איזשהו מקום, עומדת ועומדת איזשהו סוג של מדיטציה, ומזה יוצא, בנס אני חושבת, בהבנה מה זה, מה קורה מסביבי. כלומר, זה ממש הבנה והפנמה, ניתוח של מציאות עבורי. כי אחרת אני לא יודעת לחשוב. אני בן אדם מאוד ויזואלית, אני בגלל שאני אומנית, ואני באה מאמנות פלסטית, מעולם הזה, אני, זו דרך היחידה שאני יכולה לבטא את עצמי במילים. של גגות מלוכלכים, שאריות אוכל, רגל בובה, דבר אינו חסין בפני הריקבון. אני צועדת את הרחוב הזר של עיר ללא עצים, מסדרון של זמן בו אוויר קלו נודד ממקום למקום, ממתין להתפרץ. החלפתי בית כמו בתוכנית להגנת עדים. אני גרה פה בזהות בדויה. עם השם שעל תיבת הדואר איננו שמך, כאן תוכלי לחיות, אמרתי. בימים כאלה, כל דלת היא מרתף נעול. עורבים על חוטי החשמל הם נקודות מוחלטות. גדר ברורה לתחום שאי אפשר לחצות. איזה צליל בסוף הלילה שואל לחריקת המחשבות.
עוגב על תנודות האור כמו וריד קרוע. חירש שומע אותך, מצריצה את החיים כמו צנרת נוראה. שהתחלתי לכתוב שירה כדי לא להגיד